אתם רוצים להחליף את המטבח שלכם ויש לכם תקציב של 45,000 שקל ומעלה, בא לכם מטבח בעיצוב אישי, פרקטי ואיכותי שישמש אתכם לאורך זמן ויתאים בול למי שאתם. הסיבה שהגעתי ללקאסה זה בעקבות קניית בית. הגיע לנו איזשהו מטבח מאוד בסיסי. התחלנו בפגישה ראשונית שעשינו איזושהי תוכנית בסיסית לבניית המטבח המושלם. תכירו את לקאסה, חברת בוטיק לייצור מטבחים בעיצוב אישי. אנחנו מתאימים את המטבח בצורה מדויקת לצרכים שלכם, וכל זה בתוך 30 יום עד שהמטבח מגיע אליכם. בשיתוף פעולה עם האדריכלים ומעצבי הפנים שלנו, נדאג שתקבלו את השירות הטוב ביותר, כולל מוצרים לכלל הבית, לשילוב מושלם של העיצוב ברמה הגבוהה ביותר. איך זה קורה בפועל? הכל מתחיל בפגישת ייעוץ עם אדריכל המטבחים שלנו כאן באולם התצוגה. נאבחן את הצרכים שלכם ונבנה תכנון מדויק של המטבח שלכם. הפגישה הזאת חשובה ביותר, וזו הסיבה שהיא ללא עלות. נראה להם מאוד מאוד חשוב שאני אבוא. אני הייתי בטוחה שאתה סוגר את זה בטלפון וביי. לא. הם ממש חייבו אותך להגיע לראות. התוכנית שבעיקר ערך אותה גריק הייתה מדהימה. ביצענו שינויים לפי הצרכים. אחסון עצום, פח נסתר, דברים שלא חשבנו עליהם. ברגע שיש לנו תכנון של המטבח כמו שאתם אוהבים, עוברים לשלב הביצוע. הכל מיוצר אצלנו במפעל ואתם שותפים מלאים לכל התהליך. נפתח קבוצת וואטסאפ ביחד עם מנהל הפרויקט שלכם. שם נשלח תמונות וסרטונים שישאירו אתכם מעודכנים על כל התהליך. אני באמת חופרת לו את הראש, וכל הזמן יש לי מענה. השירות היה מדהים, הם היו צריכים להגיע כמה וכמה פעמים כדי לתקן, כדי לסדר, כדי להחליף, כדי לשנות, וגם לא היה דרישה לתוספת תשלום, שזה הדהים אותי בפני עצמו. לגבי התשלום, שלא ידאיג אתכם עכשיו, אתם משלמים רק אחרי שהמטבח מוכן. אם אתם מחפשים מטבח בעיצוב אישי, זו המומחיות שלנו, ונעשה הכל כדי שתקבלו את המטבח הטוב ביותר בשבילכם. תשאירו פרטים כאן למטה, ונחזור אליכם לקביעת פגישת ייעוץ.